החשאיים היהודים ובין הפרדסים הנפלאים. אני ירושלמית, תמימה, ואתה קיבוצניק, כן, ואתה קיבוצניק אמיתי סוציאליסטי. אני בת 18, חברת תנועת נוער, ואתה בחור ספורטאי בן 23. זוג צעיר בעל רקע דומה. כבר אז בלטת ביכולת האינטלקטואלית שלך. תשימי את זה באמצע. נחלק את זה. בידע הרחב ובזיכרון הפנומנלי שלך. כבשת את לב הוריי שהעריכו תכונות אלה ולא נבלו מבין הקיבוץ. אהבתי את הרגישות שלך, החום האנושי, המבט האוהב, הקול העמוק והשער, יכולת הניגון והרצון להיות יחד בכל שעה, שעות היממה. התכונות הבסיסיות מלוות את האדם לכל אורך חייו, וזה שנותן לנו את טעם החיים. לא פשוט לשנות, וכמו שאומר השיר, אתה עזבת את הקיבוץ, אך הוא לא עזב אותך. 25 שנה ראשונות הן המעצבות. הסעדו למי? לא יודע, זה מקרה. אך הצלחת ולמדת די מהר את עולם ניירות הערך. קשה לך במסגרות מלחיצות עם מנהלים שלא יודעים להעריך אותך. ומי שכן מצליח זוכה לחבר אמיתי, ואני זכיתי, כמו ילדינו ונכדינו. אתה משקיע שעות רבות בקריאה, וללמד, להסביר, לשוחח ולהקשיב. והם אכן זכו באבא וסבא שיכול לתת, ונתן, והחיים עוד לפניך. היית מורה שותף בכל רמה חבריך. בבחינות שלהם בהיסטוריה, בתנ"ך, ספרות, כולל בחינות הבגרות. הבישול שלך כמו חצילים, לביבות תפוחי אדמה, גולש אצלי, הם מטעמים בעלי שם עולמי. אהבתך לספורט בכל היבטיו, הידע בפוליטיקה לאורך השנים, והאכפתיות למצבה של מדינתנו הם נר לרגליך. שמור על כל אלה ושמור על שניהם. מקסים. מקסים. יפה מאוד.